בעזרת השם היום נלמד פרשת כי תבוא. אומרת הפרשה, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בטנא, והלכת למקום אשר יבחר אדוני אליך לשכן שמותם, לשכן שמו שם. באת אל הכהן אשר יהיה בעמים ההם ואמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אליך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן הטנא מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. פרשת כי תבוא, מספרת לנו התורה. הפרשה מדברת על מצוות הביקורים. איך אדם שמגיע לארץ, כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, הגעתם לארץ, עכשיו כל אדם בונה לו בית, יש לו נטע, יש לו שדות, יש לו כרמים, יש לו עצים, פירות. מה הוא צריך לעשות אחרי 3 שנים שהוא מחכה, תורח ועמל? מחכה לפרי, 3 שנים, זה עורלה, 4 שנים, נטע רבעי, 5 שנים, יכול לקחת את זה ולאכול את זה. באה התורה ואומרת לו, לא. אתה לוקח את הפרי הראשון, מביא את זה לכהן. את כל הפרי הראשון שביקר העץ, מצוות הביקורים, מלשון בכור, מלשון הדבר הראשון שביקר, את זה אתה נותן לכהן. לקחת טוען ויתן מידיך. אומרים חז"ל, מה המשמעות של מצוות הביקורים? מה החשיבות שצריך להבין? מה החשיבות כל כך שהתורה יחדה פרשה שלמה מצוות הביקורים? בסדר, לקחת את הפרי הראשון, להביא את זה לכהן, וענית ואמרת, וידוי דברים, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ואיש שם לגול גדול ומעט, מתי מעט, ואתה הגעתי אל הארץ אשר, והיה רטוננו את לחצנו, תראה איזה וידוי אדם עושה במצוות הביקורים. מה כל כך חשיבות? עד כדי כך חז"ל אומרים שהיה העולם, שהעולם נברא בשביל ראשית. מה זה בשביל ראשית? של עם ישראל שנקראו ראשית, וגם בשביל ראשית מצוות הביקורים. העולם היה כדאי להיברות בשביל מצוות הביקורים? מה כל כך החשיבות של מצוות הביקורים? שעד כדי כך שהתורה כל כך מחשיבה את זה ומתארת לנו מה האדם צריך לעשות עם הפרי הראשון שיוצא לו מהעץ. עוד צריך להבין, הרי בדרך כלל שיש פרשיות סמוכות אחד לשני, תמיד, אם פרשיית סוטה ונזיר קשורות אחד לשני, למה נסמכה פרשת נזיר ופרשת סוטה? שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. למה נסמכה פרשת הביקורים? לפרשה, סוף של פרשה שעברה, מה דיברנו? מחיית עמלק. מה שייך אחד לשני? אפילו למען דאמר שלא דרשים לנו סמוכים, בספר דברים כן דורשים סמוכים. אם יש פרשיות סמוכות לשני, הן קשורות משהו. מה שייך בין עמלק לבין מצוות הביקורים? מה השייכות? דבר שלישי צריך להבין, מה זה הוא באת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם? מה זה אשר יהיה בימים ההם? וכי שואלת הגמרא בראש שנה, וכי תעלה אל דעתך שאדם יבוא לכהן שלא יהיה בימיו? מה זה אשר יהיה בימים ההם? מה, בן אדם יבוא למישהו שהוא לא בימים שלו? מה, יבוא למישהו שהיה בימים של מישהו אחר? מה זה הוא באת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם? מה השייכות פה של הכהן? למה? האדם היה חשש שהוא לא יבוא לכהן אשר יהיה בימים שלו, יחפש מישהו שהיה לא בימים שלו? מה הולך פה? מה בדיוק התורה רוצה להדגיש לנו ממצוות הביקורים? לכן אנחנו עכשיו נבהר בעזרת השם השיעור מה המשמעות ומה החשיבות של מצוות הביקורים ואיך זה קשור אלינו. אומרת המשנה בביקורים בפרק ג', מה הייתה, איך המנהג היה של מצוות הביקורים? אדם היה בא, לוקח כל הפירות שלו המשובחים שיוצאים מהעצים, אתה יודע, הפרי הראשון, לוקח את זה אחרי שתורח ועמל ומשקה ומזיע, ככה הרבה שנים, איזה שמחה, איזה צהלה, פתאום הוא רואה את העצים, מתחילים להוציא פירות עסיסיים, תפוחים, תפוזים, שזיפים, אפרסקים, לוקח אותם, שם אותם מתוך סלסלה ועולה לירושלים. עכשיו, אם הוא אדם עשיר, הכהן היה בא, אדם עשיר בא עם סלסלה מזהב, מה? הוא לא יכול לך סלסלה מנסרים, איך קוראים לזה?
נצרים. השלסלות שהיו... השיר היה בא עם סלסלה מזהב. בא הכהן, היה לוקח את כל הפירות שיש לו בפנים, מחזיר לו את הסלסלה מזהב. אני היה בא עם סלסלה מנצרים, הכהן לא רק שלא לוקח את הפירות, היה לוקח לו את הפירות עם הסלסלה. למה? למה היה לוקח את הפירות עם הסלסלה? הם היו באים לירושלים, כל מי שהיה עובד בבסטות ומוכר שם אהב, תפוחים, אגסים, ענבים, אתם יודעים, בשוק כולם צועקים, שתיים במחיר, כולם צריכים להפסיק לעבוד בשעה שרואים את כולם באים עם מצוות הביקורים, שואלים משלומם, מה שלומכם, עומדים לכבודם, אמרת הגמרא בגידי של המתגים הנולבית, שהיו עומדים לכבודם, למה כדי לייחד ולהחשיב אותם, מה כל כך החשיבות שהייתה? למה? כדי שיהיה להם חביבות במצווה, שהם ירגישו כיף, הנה עלינו לירושלים, מתייחסים אלינו, מתייחסים אלינו אחרת. סלנו על כתפינו. סלנו על כתפינו, הבאנו ביקורים, יפה מאוד. מראש הארץ באנו. בדיוק. שלא שייך לביקורים הזה, עכשיו שאתה אומר כל כך, כל כך מצווה גדולה, לשייך גם שהבחורים שלנו ניצלו. אנחנו עושים... בדיוק, עוד מעט אני אגיע לזה, בדיוק, בדיוק, יפה. כל הדברים של הבחור, למה דווקא בחור? יפה מאוד. יפה. למה דווקא בכור? זה גם כן קשור. למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו דווקא הבכור? אבל בכל אופן, למה הכהן היה לוקח להשאיר את הפירות, מחזיר לו את הסלסלה, ולעני לוקח לו עם הסלסלה? מסכן, בקושי עד שהוא מצא את הסלסלה הזאת, גם את זה אתה לוקח לו. אז יש כאלה שכתבו להסביר שהשיר שכל כך בא אליו עם סלסלה מזהב, הוא לוקח את הפירות, מחזיר לו את הסלסלה מזהב. אתה עשיר, תישאר עם המזל שלך. עם העני, בא מסכן, עם בקושי פירות ככה ברושים, בקושי עם סלסלה מנצרים, הכהן היה לוקח לו את הסלסלה. למה? כי הוא יכול לקחת לו את המזל הרע שלו. כל המזל הרע שלו, שיש לו, שלשנה הבאה יגרום לו לבוא עם סלסלה יותר חדשה, יותר טובה, ישנה לו את המזל. אתה עשיר, תשמע, אתה כבר, יש לך מכסף, יש לך כבר משהו טוב. תשאר עם זה, תפדל, שיהיה לך לבריאות, אבל אני מסכן, אני מסכן, מה, זה מה שהבאת השנה, לא נורא, שנה הבאה אני אתן לך. אבל יש כאלה כתבו להסביר, למה הוא היה לוקח לו? למה היה לוקח לו את הפירות? והיה מחזיר לו את הסלסלה לעשיר, ואילו לעני היה לוקח לו את ה... לוקח לו גם את הסלסלה. העשיר היה מגיע. מגיע עם הסלסלה, הפירות משובחים, עמל עליה. טרח עליה כל כך הרבה, יש לו שומרים בגינות, משקים את זה כמו שצריך, חממות, הכל, כל פרי זה משובח, הוא מביא סלסלה, לא פירות ברושים, כל פרי זה פרי, תפוח כמו שצריך, אתה רואה את זה נוצץ, שייני, אבל מסכן העני בא כולו עם פירות ברושים, הוא שם איזה ארבע פירות למעלה יפים, השאר למטה הכל רקוב, מסכן מה יש לו? בקושי זה עץ מסכן בקושי זה עץ מסכן מזייפים למטה בדיוק, מזייפים, מה? ככה אנשים עושים אז העשיר היה מגיע אז הוא בא עם כל הסלסלה שלו כל הפירות טובים אז היה לוקח הכהן את כל הפירות מהעשיר שמע, כי הכל כבר טוב מחזיר לו את הסלסלה אבל אני, אם הוא עכשיו ייקח את הפירות מלמעלה או שיתחיל לקחת פירות אחד-אחד, הוא יתבייש. הוא יראה פתאום שבפנים הפירות שלו ברושים למטה, הוא יבייש את העני. לכן הוא בא ולוקח לו את הסלסלה, את הפירות עם הסלסלה. או, זה מה שהבאת, אשריך. כל הכבוד, תודה רבה. כדי לא לבייש יהודי. את ההיגיון. לידי לא לבייש יהודי, לכן אומר המדרש שהיה כדאי העולם להיוורות בשביל ראשית. בשביל להראות לאדם שהעולם כדאי להיוורות, כדי לא לבייש יהודי אחד. התורה באה, מחנכת אותנו במידות. התורה לא כותבת דברים סתם, סתם מצוות, סתם תעשה ככה. לא, לא. כל דבר בשביל ללמוד לחיים שלנו. לא לבייש יהודי. יש לך משהו להגיד? אל תעיר. יש לך משהו להגיד למישהו? יש לך משהו להגיד לרב? יש לך משהו להגיד לאישה? יש לך משהו להגיד לחבר? או לפועל? אל תבייש אותו. מה עשית? למה עשית ככה? יש לך משהו, תגיד לו בצד. לא לבייש יהודי, כמה התורה באה ומזהירה אותנו. לא לבייש יהודי. ולכן היה העולם כדאי להיברות רק בשביל המצוות הביקורים. לכן היו עושים את זה כל כך עניין, כל כך חשיבות, לכן התורה כל כך העריכה בשביל להראות מה זה לא לבייש יהודי. אבל יש עוד עניין במצוות הביקורים. מדוע התורה,
כל כך ציוותה אותנו וכל כך הקפידה על המצווה היקרה הזאת של מצוות הביקורים. וזה העניין של הכרת הטוב. האדם אחרי 3 שנים עמל ויגע וזרע חורף, קיץ, כל הזמן מנקש את העשבים השוטים ושם את הזה ופתאום יש לו בוץ ופתאום רוחות והעצים גודלים ושם עליהם עצים כדי להחזיק אותם עד שמגדל אותם שנה אחרי שנה מגיע 3 שנים עובר אורלה שאסור לגעת אחרי זה נטע רווי שנה רביעית אחרי זה שנה חמישית כבר כל כך שמח או תראה כשאדם משקיע במשהו תראו אדם יום אחד גידלתי איזה עציץ ילד זה, לא זוכר מה זה היה, על אבוקדו. עשינו בתור ילדים. את יודעת, אתה נקשר לעץ. אתה משקיע עוד יום ועוד יום, פתאום אתה גודל שבוע, שבועיים, 3. תארו לכם מה זה בן אדם אחרי 5 שנים, גם בגינה של מורבי בארץ. גידלנו איזה פירות, פתאום אתה רואה לימונים, פתאום אתה רואה רימונים, פתאום אגסים. אתה רואה פתאום, אתה נקשר לעץ, תראה, עמלתי, יגעתי. הנה, תראה, כל הכבוד. אתה תופך עצמך על השכם, תראה איך עשיתי, זה בזכותי. מה, מי היה עושה את זה אם לא אני? אתה כולך, באה התורה ואומרת לך, לא, לא, תעצור רגע. כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, ולקחת את התנם מידיך. לקחת את ראשית כל פרי האדמה, תיקח את הפרי הראשון הכי חביב לך, את מה שאתה הכי נקשר אליו, את מה שאתה הכי, שאתה חושב כוחי ועוצם ידי. תודה לקדוש ברוך הוא, תעצור רגע. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, וענית ואמרת, ארמי עובד אבי מעדר מצרימה, וישן לגוי גדול, והיא תראה מה שעברנו עם ישראל, ויראו אותנו המצרים ויעננו, ויתו עלינו עבודה קשה. בסוף ויוציאנו השם ממצרים, בזרוע נטויה, ויביאנו למקום הזה, ואתה הנה באתי, הבאתי את ראשית פני האדמה, שאדם יחשוב, ושאדם יאמר בפה, הנה תראה אני מודה לבורא עולם. תראה מה שיש לי, זה לא בגללי. מה שיש לך, הקדוש ברוך הוא, מה שנותן לך, תיתן לקדוש ברוך הוא. מה שהכי חביב עליך, מה שאתה הכי חושב שזה בגללך. אדם עובד, יש לו חנות, יש לו עסקים. הנה, חושב זה שלא, מה, אני עובד, אני מפרנס. בזכות זה, תראה כמה צ'קי, תראה כמה... זה, בנק אקאונט, תראה מה יש לי. לא חביבי, תודה לקדוש ברוך הוא. תדע שמה שיש לך זה הבורא עולם נתן לך. אדם, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה, לא משנה מה תעשה. קצוב לך 100,000 דולר, תקבל 100,000 דולר. קצוב לך 50,000 דולר, תקבל 50,000 דולר. לא משנה מה תעשה. אדם, אבל אדם בטבעו, כל מה אני עשיתי ואני פעלתי ואני מכרתי, ותראה, עשיתי פה סחורה, עשיתי פה עסק, ואני פתחתי לחנות הזאת, ובזכותי, תראה כמה הרווחתי והעונה הזאת ככה. ו... לא, לא, הקדוש ברוך הוא זה שנותן לך. לכן מצוות הביקורים זה, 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 זה בא להשריש לאדם הכרת הטוב. תכיר טובה לקדוש ברוך הוא מה שנתן לך. כמה תורה מכנות אותנו להכיר טובה. להכיר טובה אפילו למי שעזר לנו. כמה על כיבוד הורים, תראה, התורה נותנת אריכות ימים, כל כך שכר גדול למי שמכבד את ההורים. להכיר טובה להורים שנתנו לך. להכיר טובה לאנשים סביבך. אפילו לבעלי חיים, התורה אומרת, מבטיחה לכלב. למה הוא בשר בשדה טריפה? לא תאכלו. אם יש לך בשר טריפה, שהשחיטה לא קשרה, לכלב תשליכון אותו. אומרת התורה, אומרת הגמרא בפסחים, למה? בגלל, גם בא בבחרות בדף עמוד ב', למה הכלבים זכו שיקבלו את הבשר בשדה טרפה? בגלל שהם שמרו על הפה שלהם במצרים. שמרו על הפה שלהם, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אתה שמרת על הפה שלך, לא נשכת אף אחד? אז אתה תקבל עכשיו שכר. גם הכרת הטוב. גם אפילו לדברים, לבעלי חיים. ואם אפילו נסתכל על דברים דוממים, הקדוש ברוך הוא אמר לברזל שדוד נלחם עם גוליאת. לא היה אפשרות להכניס לגוליאת שהוא היה משריון מכף רגל עד ראש. אמר הקדוש ברוך הוא לברזל, אם את תיפתחי עכשיו, אני מבטיח לך שיקחו את הסכין מברזל ובזה ימול אותה את הילדים. וזה יעשו ברית מילה. עד עכשיו יכולו לעשות, אפשר למול בכל דבר, בזכוכית, בצור, באבן, בכל דבר. אבל מאותו זמן, הברזל נפתחה, הקדוש ברוך הוא נתן להכרת הטוב, זה דבר דומם. את עשית פה, תראה כיוון שעם ישראל בכל העולם עם סכין. ישחטו עם סכין ויעשו ברית מילה עם סכין. והיו דברים דומים, משה רבנו לא רצה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו להכות את היאור. לא, היאור עשה להכרת הטוב. מה אכפת לך, אבל הוא דומם, מה אתה צריך להחזיר לו? סליחה אם אני עכשיו השולחן הזה עשה להכרת הטוב, אז מה אסור לי לשבור אותו? לא, לא, תכיר טובה. גם לדבר דומם, לא רצה לעשות את הדבר דומם כי היאור הציל אותו שהוא היה ביאור. לא רצה להכות את הקרקע כי הקרקע גם כן הוא טמן את המצרי בחול. אהרון עשה את מכת כנים, למה?
למה אפילו לדבר דומם? הכרת הטוב. אם אני אפגום במידות האלו שלי, אפילו לדברים דוממים, בסוף אני אפגום, אני לא אכיר טובה לחבר. וכל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של מקום, אתה לא תכיר בקדוש ברוך הוא. אדם עשה לך טובה. טלפן המליץ עליך, עשה לך איזה עזרה בקרד, עזר לך בחנות, מחר לך, הביא לך הלוואה. לא מכיר אותך בכלל, אני יש לי עסקים, אז מה אתה עזרת לי? בסדר, עשית לי טובה, אנשים כבר לא מכירים טובות. לא רק שלא מכירים טובה, ועשית לה גם... בסדר, זורקים עליך אבנים גם, מדברים עליך, מקללים אותך. איך אמר אחד הרבנים, פעם אחת, אחד הרבנים, סיפר. נדמה לי, הסטייפלר, שהוא עשה טובה לאיזה מישהו, עזר לו מאוד הרבה. קרא לו למשרד שלו. אמר לו, מה כבוד הרב? אמר לו, בוא, אני רוצה להביא לך משהו. הוציא מהמגירה, 5 אבנים קטנות. נתן לו. שאל אותו, מה? אמר לו, ככה, אני רוצה להביא לך. אמר לו, למה? אמר לו, בסוף אתה תזרוק על האבנים, לפחות שהאבנים יהיו קטנות. עשיתי לך טובה כל כך גדולה, אני יודע, בסוף תזרוק על האבנים יום אחד. לפחות שהאבנים יהיו אבנים קטנות. אדם לא יודע להכיר טובה. אדם, מה עשיתי? מי זה? ההורים שלי? מי זה? אני יכול להגיד להם מה שאני רוצה, אני יכול לקלל אותם, אני יכול לדבר איתם איך שאני רוצה. אבא לא אכפת לי, אבא לא זה. כמה אנשים באמת מכבדים את ההורים? כמה אנשים מתבטלים להורים, מתבטלים לרבנים שלהם, מתבטלים למי שהכיר להם טובה, למשפחה שלהם, לא משנה מי. מי שהכיר לך טובה, התורה מחנכת אותנו למידות. התורה מחנכת אותנו להיות בן אדם. אפילו לדבר דומה, אם תכיר טובה. אם האדם ידע מה החשיבות של הכרת הטוב, עד כדי כך שהתורה הקפידה בפרשת שעברה, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. למה? מצרי יבוא בקהל השם אחרי 3 דורות. אדומי, אדום, יכול לבוא בקהל השם. המוני ומואבי לא יבוא בקהל, שעשו להתחתן איתם גם אם יתגיירו 1,000 דורות. אסור לבוא בקהל השם, מה קרה? מה כל כך? מה קרה? מי זה היה המון ומואב? באו מלוט. לוט, הרי הסדום ההפוכה, הבנות שלו חשבו שכל העולם מת, השקו אותה ויין, ונהיו בהיריון ממנו. היו איתו ביחד, יצא להם אחד המון, אחד מואב. מי זה היה לוט? אחיין של אברהם אבינו. אברהם אבינו הציל את לוט מלוט מסדום ההפוכה, ממלחמת 5 המלכים. אז אתם המשפחה של אברהם אבינו. עם ישראל רצו לעבור בדרך, לא נתנו להם. לא קידמו אתם, על אשר לא קידמו אתם, אתכם בלחם ובמים. לא נתנו לכם לחם, לא נתנו לכם... הכרת הטוב, תכיר טובה. למי? לעם שלך, למשפחה שלך. שהם הצילו את סבא שלך משם. לא, לא רצו. אתם כפוי הטובה. אתם לא יכולים להיות מעם ישראל. אתם לא יכולים להיות מעם ישראל לעולם. לא יעזור מה שתעשו, התגיירו, תעברו את העולם. לא יכולים לבוא, לא יבוא ממזר, מוני ומואבי בקהל השם כמו ממזרים. והתורה אומרת, ועל אשר שכר עליך את בלעם הרשע. זה כאילו לקלליך. זה כאילו סיבה נוספת למה הם לא יבואו בקהל השם. אבל מה הסיבה העיקרית? לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אז מה, לא נתתי לך לחם ובמים, אז אני לא יכול להתחתן? לא יכול להתקרב יותר לעם שלך? כן. כי אדם שהוא כפוי טובה, אדם שאין לו הכרת הטוב, לא יודע להכיר טובה, לא יכול להיות עם עם ישראל. לכן התורה באה וציוותה אותנו לקחת את הפרי הראשון, לקחת מראשית כל פרי האדמה שתביא מארצך, ואז תביא את זה לכהן, תביא את הדבר הכי חביב שלך, תדע, תכיר טובה לקדוש ברוך הוא על זה שנתן לך, תכיר טובה על זה שהוא, שעזר לך, שיהיה לך פירות, שיהיה לך פרנסה, שיהיה לך כל כך הרבה. שאתה חושב שזה שלך, ואתה חושב שזה בא ממך, ואתה עשית כל כך וטרפת, לא, לא, תעצור. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ותכיר לו טובה על מה שהוא נתן לך, כדי שהקדוש ברוך הוא יתן לך עוד. אחרי זה אתה יכול לבקש. בהתחלה כתוב, וענית ואמרת. מה זה וענית ואמרת? לקח הכהן את אלה מידיך, וניחול לפני מזבח השם אלוקיך. וענית ואמרת לפני השם אלוקיך. הוא מתחיל לומר, קודם כל, מה ענית ואמרת? אומר רש"י, לשון הרמת קול, שהוא אומר לכהן, הנה, אני מראה לך שאני לא כפוי טובה. הנה, ואתה הבאתי את הראשית פרי אדמה שנתת לי אדוני. קודם כל, אני אומר שאני לא כפוי טובה. ואחרי זה, מה הוא מבקש? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. מה זה השקיפה ממעון קודשך מן השמיים? הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו, שיעזור לו, שהוא ברך את עמך בית ישראל, שייתן להם עוד פרנסה, שייתן לנו פרנסה. למה הוא לא יכול להגיד את זה לפני כן? למה הוא לא יכול לבקש מבורא עולם שייתן לו לפני כן? קודם כל הוא צריך להגיד, וענית ואמרת, להגיד קודם כל שהוא לא כפוי טובה, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ואז הוא מבקש. למה?
כי האדם לא יכול לבקש את ברור עולם לפני שהוא אמר תודה. קודם כל תודה לקדוש ברוך הוא. קודם כל תודה לו על מה שהוא מביא לך. קודם כל תגיד לו תודה רבה, רבונו שלום, שיש לי ילדים, שיש לי בית, שיש לי אישה טובה, שיש לי פרנסה, שהחיים שלי רגועים, שהכל בסדר, שאני בריא ושלם. אדם יש לו כאב בגב, פתאום כואב בגרון, כואב לו בישן, כואב לו באוזניים, בעיניים, בראש, פתאום מתחיל לאבד. תודה לקדוש ברוך הוא שאתה מתפקד. תודה לו. אחרי זה תבקש, השם, תן לי עוד רפואה, תן לי עוד בריאות, תתמיד בריאותי. קודם כל תודה. מה שאנחנו אומרים בתפילה בראש השנה, קודם כל זוכנו לחיים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, תזכור אותי לחיים, ריבונו של עולם. מלך חפץ בחיים, מי כמוך עבר חמן, זוכר את זוכר בחיים לחיים. והכל, בסוף אנחנו אומרים, וכתוב לחיים טובים כל מיני בריתך, או בספר שלום, ברכה, פרנסה טובה, ישועה ונחמה, או גזרות טובות, נזכר ונכתב. בהתחלה אנחנו קודם כל זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, מודים לקדוש ברוך הוא. למה אנחנו לא יכולים לבקש בספר חיים ברכה ושלום? למה? כי עדיין לא אמרנו מודים. עדיין אדם לא אמר מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו ומלכי אבותינו. עדיין לא אמרת מודים, אתה לא יכול לבקש כלום. כשאדם אומר מודים, אז הוא יכול לבקש שאר דברים. אבל כשאדם עוד לא מודה, ממילא הוא לא יכול לבקש שאר דברים מהקדוש ברוך הוא. לכן כל המהות של הביקורים זה עניין של הכרת הטוב. להודות ולהכיר טובה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לנו. שאנחנו נשים לב שלא כוחי ועוצם ידי, אני מה שיש לי פעם, לא לחכמים לחם, אומר הרמב"ן, ולא לנבונים. אדם לא משנה אם יהיה חכם או יהיה טיפש, יש אנשים טיפשים ויש להם כסף, יש אנשים חכמים למדו השכלה ורוחות דינים וזה, ואין להם עבודה. לא חכמים לחם, מה שיש לך לחם זה לא בגלל החוכמה שלך, ולא בגלל העושר, השם מורישו מעשיר, בשנייה אחת יכול לקחת לך את הכסף, לעשות לך מרושש. בשנייה אחת יכול לקחת עני ולהרים אותו. הקדוש ברוך הוא זה שפרנס מבצע קנים עד קרני רעמים. זן את העולם כולו בטובו בחן בחסד ברחמים. מסוף העולם עד סופו. כל בוקר הקדוש ברוך הוא, יש הגמרא אומרת, מה עושה הקדוש ברוך הוא כל היום? הגמרא מחלקת כמה שעות ביום, מה הוא עושה? משעה ביום, אומרת הגמרא בחלקי בית עמוד בית. זן את, וגם בפסחים. הגמרא אומרת שזן את העולם מבצע קנים עד קרני רעמים. שזן את הקדוש ברוך הוא דואג לכל בריאה ומחסורה, לנמלים ולפרעושים ולאריות ולחולדות ולחתולים ולסנאים, לכל ולבני אדם וכל אחד באשר הוא, דואג לאדם לתת לו את מה שיש לו. ולאחר אדם לא יחשוב, הנה אני עשיתי אני, תודה ותכיר טובה לקדוש ברוך הוא. יש כאלה רצו לרמז, מה זה והיה כי תבוא אל הארץ? מה זה והיה כי תבוא אל הארץ? הכוונה לאחר פטירת האדם לעולם העליון. אדם מגיע אל הארץ לקבל אשר השם לוקח נותן לך וירשת וישבת. זה הנחלה שאדם מקבל אחרי שהוא עוזב את העולם הזה. הנה, 70-80 שנה הייתי פה, עבדתי. הנה, בוא נראה איפה השכר. מגיע לעולם העליון. כי תבוא אל הארץ אשר השם לוקח נותן לך. ולקחת מראשית כל פרי אדמה. אדם מתחיל, זה המצוות שהוא עשה בעולם הזה. התחיל לאסוף, הנה, איפה המצוות, איפה הסלים, איפה הציצית שהנחתי, איפה שמתי תפילין, איפה אני תיאמן, איפה שמרתי שבת, איפה עשיתי קידוש, איפה עשיתי חסד, איפה נתתי צדקה. התחיל לאסוף, לקחת את ראשית כל פרי האדמה. אשר תביא מארצך, אשר מה שבאת מהארץ הזאת, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, זה הכהן מיכאל צר הגדול שמקריב את נשמותיהם של עם ישראל, שאומרת הגמרא בחגיגה. ו הניחו לפני השם. ואז ענית ואמרת, ארמי עובד אבי. וירד מצרימה, ארמי היינו היצר הרע. עובד אבי. מה זה עובד אבי? היצר הרע הצליח לעבוד על אבא שלנו. מי זה אבא שלנו? על האדם הראשון, שבגללו, שהחטיא את האדם הראשון, נגזר מיתה לעולם, ובגללו אנחנו צריכים לתקן את כל החטאים. ארמי עובד אבי וירד מצרימה. ולכן בגלל האדם הראשון אנחנו צריכים לרדת מצרים ולהזדקך, ולעבוד את כל קור ההיתוך, לזכך אותנו. והיה עלינו ניסיונות הרבה קשים. והיה שם לגוי גדול, ואז בסוף, והיה גור שם מתי מעט, זה שנות ילדותו של האדם, שיש לו מעט מצוות, והיה שם לגוי גדול, אחרי זה שאדם גודל ועושה הרבה מצוות. 200 שנה במצרים, העונש כזה. כל כך הרבה גדול, מה זה, על מילה אחת שאברהם אבינו עשה. והראה אותנו המצרים. מה זה והראה אותנו המצרים? זה הניסיונות והמצרים שיש לאדם. כל אדם יש לו מיצרים, יש לו ניסיונות כל יום, דברים למה ככה, למה קורה לי ככה, כל מיני דברים.
ויתנו עלינו עבודה קשה, מכבידים עלינו את עבודת השם. אדם עם כל המצרים קשה לו, קשה לבוא לבית כנסת, קשה לבוא לשיעור, עייף, טרוד, יש לו קשיים, יש לו בעיות בריאות, יש לו בעיות פרנסה, יש לו בעיות בראש שלו, לא רוצה לבוא, ויתנו עלינו עבודה קשה, קשה לו בעבודת השם. והנצעק אל אבותינו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. אם אדם לא, הקדוש ברוך הוא לא יעזור לנצח את העץ הרע, לא יכול, בסוף יישאר בבית, לא יעשה כלום, לא יוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז ויוציאנו השם אלוקנו משם, ויביאנו למקום הזה שזה העולם הבא. אשר הקדוש ברוך הוא עזר לנצח את העץ הרע בעולם הזה ולעשות מצוות, אז ויביאנו למקום הזה אל העולם הבא. הכל בדרך רמז. ואז בסוף, ושמחת בכל הטוב אשר שנתן לך השם אלוקיך. ואז בסוף, אחרי שאדם מסתכל על החיים שלו, וכל מה שהוא השיג, וכל מה שהוא, איזה שכר הוא מקבל למעלה, אז שמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. זה על דרך הרמז. אבל על השאלה השנייה ששאלנו, למה נשמחה הפרשה? למה נשמחה הפרשה הזאתי לפרשת מחיית עמלק? למה פרשת הביקורים לפרשת מחיית עמלק? סוף פרשה שעברה, שהתורה באה ואומרת, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. והיה, איך קראנו את שבת שעברה? זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה איפה יגיע ולא ירא אלוקים. ואז תמחה את זכר עמלק. למחות את זכר עמלק, ופתאום התורה באה ומצווה אותנו על הביקורים. מה שייכות אחד לשני? בכל זה נראה לא שקשור אחד לשני. אבל אם נתבונן ונראה, מה היה החטא של עמלק? מה המהות של עמלק? מה עמלק רצה? למה עמלק קיבל את העונש הכי חמור והכי גדול מכל העמים? גם העמים, שבעה עממים של חיתי, יבוסי, גרגשי, כל האלה גם צריך להחריט אותם. עמלק, אין השם שלם ואין הכיסא שלם של הקדוש ברוך הוא עד שימחות את זכר עמלק. יש לו מצווה, מצווה, למחות את זכר עמלק מתחת השמיים. לא להשאיר זכר. למה? מה קרה? בגלל שעמלק בא ונלחם עם עם ישראל, כמה עמים נלחמו עם עם ישראל? אלא אומר רש"י, מה זה אשר קרחה בדרך? מלשון מקרה. מלשון גם קרירות. קירר את הגדרה. כל העמים באו. שמעו עמים הרגזו, נחיל לחז ושפה פלשת. אחרי שהקדוש ברוך הוא עשה 10 מכות במצרים, כל העולם הזדעזע. מה זה? ברד, חושך, קינים, מכת בכורות, דם, צפרדע. כל הרוב, כל האריות, כל הדובים, כל העולם. אחרי זה קרה להם את ים סוף. אחרי קריאת ים סוף, כל העולם משתגע. כולם פחדו מהקדוש ברוך הוא. כולם פחדו להתעסק עם עם ישראל. בא עמלק? מי זה עם ישראל? ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. זמשה למה הדבר דומה? למקלחת, אמבט יער רותחת. אף אחד לא ממהיז להיכנס, רותח, מי מהיז לקפוץ? עד שזה טיפש אחד בא, קפץ למים, קפץ לבפנים. הוא נשרף, אבל הוא קירר את הגדרה. אחרי שמישהו אחד הלך, אז גם השאר יכולים להיכנס. בא עמלק, קירר את הגדרה. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא ככה, עם ישראל כאילו, וואו, מה עשיתם מהם? מפחדים מהם? אני אראה, אני יכול להיכנס. אומר הרמב"ן, כאדם שרוצה להתגבר על הקדוש ברוך הוא, המהות של עמלק היה, מה זה עמלק אשר קרחה מלשון מקרה? אל תסתכלו על העולם הזה כאילו העולם, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא, וכי הקדוש ברוך הוא אכפת לו, מה אתה אוכל, איפה אתה יושן, אם אתה מניח תפילין, אתה עושה מצווה, הכל מקרה, הכל, איך, אם קרה לך משהו, זה בגלל שהתפנצ'ר לך הפנצ'ר, אם קרה לך משהו באוטו בגלל שנדפקת, וזה לא נהגת כמו שצריך, הכל מקרה. אל תחשוב שזה העולם בהשגחה פרטית. ככה זה היה המהות של עמלק. כל דבר, זה סתם בסדר, אז במקרה קרה חושך, במקרה נקרא ים סוף, לא יודע, הצליחו לעבור. במקרה, זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא יש לו כל כך הרבה power, יש לו כל כך הרבה כוח, הכל מקרה. עמלק קירר את האמונה בקדוש ברוך הוא. קירר את האמונה ואת התמימות ואת העוצמה שעם ישראל ויאמין, ויאמינו באשר משה עבדו, בא עמלק קירר. הכל מקרה. הכל, מה שאתה עושה כסף זה בגלל שמה שאתה עושה, מה שאתה מפסיד זה בגלל, הפסדת בגלל שלא היה עונה טובה. אנשים אומרים, לא היה עונה טובה, אז הלך הכסף. לא, לא.
מה שלא היה, מה שלא הרווחת כסף זה בגלל המעשים שלך. בגלל מה שקיפחת את הפרנסה של עצמך, בגלל המעשים שלך, לא בגלל משהו אחר. הקדוש ברוך הוא נותן לך שפע כל יום ויום. אתה לא עושה דברים מסוימים, לא שומע דברים מסוימים, אתה סוגר לעצמך את הברזים. מה אתה רוצה? אתה עושה את זה על עצמך. הגמרא אומרת בקידוש עם פ"ב עמוד ב', מימיי לא ראיתי צבי קייץ. צבי ושועל חנווני. פעם ראיתם שועל חנווני עובד במכולת? היה לך פעם שועל ב... כן, בסטור? היה לך... אף אחד. מימיי. והם מתפרנסים שלא בצער. הגמרא אומרת, מימיי לא ראיתי ארי סבל. פעם ראית אריה שסובל, שסבל, עובד בסבלות. והם מתפרנסים שלא בצער. איך הם מתפרנסים? איך כל החיות בעולם מתפרנסים? מיליוני חיות. ואם הם לא נבראו אלא לשמש אותי, ואני נבראתי לשמש את קוני, קל וחומר שאני אתפרנס לו בצער, למה אני צריך להצטער כל כך? אמר, אומרת הגמרא, אלא שהראותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. בגלל המעשים שלי, קיפחתי את הפרנסה. בן אדם היה צריך, אדם נולד עם פיתו בידו, תינוק נולד, יש לו כבר חלב, יש לו כבר אוכל, הקדוש ברוך הוא, המזל שלו נולד איתו ביחד. אנשים אומרים, מה, אני אביא עוד ילד, עוד ילד, מה, יהיה לי קשה לפרנס אותו? ובכל ילד מביא לי את המזל שלו, אל תעשה חשבון ילדים. תעשה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אבל, הקדוש ברוך הוא דואג לך, מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא הביא אותך לעולם, ידאג לך לכל מחסורך. אבל אדם עושה חשבונות, מי אמר, איך אמר, למה ככה, כן ככה. אם אתה תדע שכל הפרנסה שלך תלויה במעשים שלך, ואתה דואג לעצמך להוריד את הפרנסה ממך, או להמעיט, או לעשות כל מיני בעיות, וכל מיני דבר, כל הצרות שקוראים לאדם זה בגלל האדם, בגלל החטאים שלו. אין דבר שקורה סתם. מקרה אותיות רק מהשם. אין דבר מקרה. עמלק רצה לקרר את עם ישראל, הכל מקרה. קרה לך משהו בעבודה, קרה לך ריב עם אשתך, קרה לך בעיות בבית, קרה לך, לא היה לך עבודה פה, לא היה לך בעיות. אין מקרה, זה הכל מה שקרה פרטית. לגויים יש השגחה כללית. הקדוש ברוך הוא משגיח, הוא יודע, מביט מלמעלה. לכל יהודי יש השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא קם איתך, אוכל איתך, יושן איתך, יודע מה כואב לך, מה מציק לך, מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה, כמה אתה אוהב, מה אתה... הכל. השגחה פרטית. מה שקורה לך, הכל בחשבונות, לפי המחשב, טיט, טיט, טיט. תן לו עכשיו פה, תן לו שיקבל, תן לו חס ושלום שיקבל זה. פה שיקב לו אגב, פה שיקום עם כאב ראש, פה שישתוק יהיה ככה. הכל! חשבון על כל דבר, פה שהילד שלו יהיה... כל דבר, יש לו כל מיני פסולים, אתה אומר, מה? מה אתה רוצה? מה? למה קורה לי? למה? תעשה חשבון נפש. אין דבר שקורה סתם. הגמרא מספרת ברכות דעי עמוד ב', שרבונה החמיצו לו כל 400 חביות, בא לבית מדרש. למה החמיץ לי החביות? מישהו יכול? אז אמר לו אחד המוראים, וכי חשיתו. אתה חושד שהקדוש ברוך הוא אבי דינה ולא דינה? הקדוש ברוך הוא סתם עשה לך את זה? תפשפש במעשים שלך, אמר לרבונה, לראות אולי עשית איזה עבירה. חשפש, פשפש ומצא שהוא לא שילם בזמן לעובד שלו. שילם לו, אומרת הגמרא, למחרת נהפכו לו כל החביות מחומץ ליין. או, אומרת הגמרא, דעה שנייה, שהחומץ נהיה במחיר של היין יותר גבוה ובסוף הוא לא הפסיד כסף. אין דבר שקורה סתם. מה שקורה לך זה הכל בהשגחה פרטית. עמלק רצה לקרר את ה... לא, לא, הכל קורה ב... קירר את האמונה בקדוש ברוך הוא, קירר את זה. לכן מיד התורה באה ואומרת, לקחת מראשית כל פרי האדמה. למה מראשית? שאלנו, למה דווקא הראשון? למה? ראשית גויים עמלק. ראשית גויים עמלק, שהוא הקלקול שהוא עשה בעם ישראל, קירר את האמונה בקדוש ברוך הוא, באה התורה ואומרת לנו על מצוות הביקורים, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך. לתקן את זה, לתת לקדוש ברוך הוא להאמין שגם הפרי הזה הוא בידי הקדוש ברוך הוא. גם הפרי הקטן הזה אין מקרה. זה מה שיש לי, זה הקדוש ברוך הוא נותן לי, הקדוש ברוך הוא דואג לי לפרנסה שלי על כל שקל שנכנס לחשבון, על כל דולר, על כל תשלום. הקדוש ברוך הוא משלם לי את התשלומים פה, עוזר לי פה, הכל מחושבן. מה שמגיע לי בדיוק אני מקבל, ומקבל פי 10 יותר מזה. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לי פרוסה עם שוקולד. בדין, הקדוש ברוך הוא צריך לפרנס אותנו. לתת לך, יכול לתת לך $2,000 בחודש, זהו, that's it. תאכל, איך אומרים, מהיד לפה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו, אנחנו אומרים ברכת המזון, בחן, בחסד, ברווח, ורחמים רבים. תראה כמה סלטים. לנו יש חי סלטים. אשכנזים עם סלט חי, לנו יש חי סלטים. איזה חלות. מישהו פעם היה חסר לו משהו? איזה בשרים, איזה חמים, איזה דגים. יש לך שפע, כל טוב בבית, יש לך ספות, יש לך דבר שאין על הרצפה. בחן, בחסד ורווח, הקדוש ברוך הוא נותן לך הכל, אין דבר מקרה. לכן באה התורה והדגישה את מצוות הביקורים מיד אחרי עמלק. זכור את אשר עשה לך עמלק,
איך אתה רוצה למחות את זה עמלק, לתקן את מה שהעמלק עשה, שיקרר ואמר שהכל מקרה? וענית ואמרת לפני השם, אתה באת עם הביקורים האלו, אתה מראה לקדוש ברוך הוא, הנה, אני יודע שאתה נותן לי. את מה שהכי חביב עליי, אני נותן לך ריבונו של עולם. מה שאני הכי אוהב, מה שהכי השקעתי, זה לא בכללי, זה בגללך. אתה נתת לי ואתה עזרת לי. וזה העניין של הביקורים, שבא מיד לאחר המלאק, שבא להראות לאדם שהקדוש ברוך הוא דואג לך לכל מחסוכה בדברים הכי קטנים. כל מה, וכי הקדוש ברוך הוא אכפת לו ממה שאני עובר, הקדוש ברוך הוא אכפת לי בכל הצרות וכל הקשיים וכל וכל הדברים שאני צריך לסדר, כן, אכפת לו, והוא עוזר לך. ולולא הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. איך פעם מישהו אמר לי, אמרתי למישהו, טוב, השם יעזור. אומר לי, לא, לא, השם לא יעזור. אמרתי לו, למה לא השם יעזור? למה אתה אומר ככה? אומר לי, השם לא יעזור, הוא גם לא עזר לך אף פעם. ככה מישהו אמר לי, אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתה חושב שהשם לא יעזור ולא עזר לך אף פעם. אמרתי לו, למה? הוא פשוט עושה הכל לבד. חשבתי על זה, הייתי באלה מההתחלה. אמרתי, נכון. הקדוש ברוך הוא עושה הכל, זה לא השם יעזור שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא עושה לך, לא, לא, הקדוש ברוך הוא מנהל לך את החיים. לפעמים אתה אומר לעצמך, מה אני עושה פה באמצע מרילנד, באמצע החיים? למה לא בארץ? תכננתי להיות פה? תכננתי שהעסק שלי יהיה ככה, שהחיים שלי יהיו ככה, שהאישה הזאת יהיה לי, שהבית פה. הקדוש ברוך הוא מנהל לך את החיים, מנהל לך את העולם, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. אתה חושב שאתה עושה, אנחנו פה רק בובות. אם אתה תדע שהקדוש ברוך הוא מנהל לך את החיים, מנהל לך את כל הדברים הכי קטנים, הוא זה שנותן לך, זה האמונה וזה ההכרה שאנחנו צריכים להגיע. לכן באה התורה ומדגישה לנו את מצוות הביקורים, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, לחפר ולתקן את מעשה של עמלק, שאין מקרה בעולם. הקדוש ברוך הוא אכפת לו מכל דבר שעובר עליו. מכל דבר הוא אכפת לו ודואג לי לכל מחסורי. מה שמגיע לי למקבל ועוד מקבל יותר מזה. לכן לא להתלונן. לכן, אם אדם מתלונן אומר עזור, הקדוש ברוך הוא אומר לו, גם מה ש... קשה לך אתה אומר. גם מה שאני נותן לך לא מגיע לך, עכשיו אני אראה לך מה זה קשה. כל מה, הכל לא טוב, הכל... לא, תגיד שהכל בסדר, ברוך השם. אפילו שקשה לומר את זה. אפילו שקשה, הכל בסדר. אומר הזוהר, אם אדם מודה לקדוש ברוך הוא, ואומר לו תודה רבה על הכל, הקדוש ברוך הוא אומר, גם שקשה לך אתה אומר תודה, אני אראה לך מה זה תודה, אני אראה לך מה זה טוב, אני אשפיע לך עוד. לכן, זה הביקורים שבא מיד לאחר עמלק. אבל למה, שאלנו, למה, ולכן גם כן נמצא את הביקורים פרשה הזאת דווקא בימי אלול, כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כמה צריך להכיר בהכרה, כמה הקדוש ברוך הוא עושה לנו, אם אדם יגיע להכרה, כמה השם עוזר לי, כמה הוא נותן לי, כמה דואג לי, כמה אני נותן לקדוש ברוך הוא בימים אלו ימי אלול, כמה אני חוזר בתשובה לקדוש ברוך הוא, כמה אני מנסה לתקן את המעשים שלי, כמה אני מנסה לעשות אני לדודי ודודי לי, כמה הקדוש ברוך הוא נותן לי, כמה אני מחזיר לו, כמה אני באמת נותן לקדוש ברוך הוא. לכן עניין של הכרת הטוב בימים האלו שלפני ראש השנה. ולכן הפרשה נסמכה, פרשת הביקורים, לפרשת עמלק. אבל שאלנו למה, ובאת לכהן, באת לכהן אשר יהיה בימים ההם. מה זה באת לכהן אשר יהיה בימים ההם? שאלנו, וכי תעלה על דעתך, שואלת הגמרא בראש שנה, הקפה, וכי תעלה על דעתך שהאדם יבוא לכהן שלא יהיה בימים ההם? מה, יהיה שלא יהיה בימיו? מה, תבוא למישהו שכבר לא פה? מה תבוא לכהן? אומרת הגמרא, אלא מה הכוונה באת לכהן אשר יהיה בימים ההם? אלא הכהן שיהיה בימיו, זהו הכהן, או פעם זה היה הכהן, עכשיו זה תלמידי חכמים, הרבנים, חכמים. הכהן שבימיך אפילו קל שבקלים, הרב שבימיך, כך אומר רש"י במקום, אפילו קל שבקלים, אומרת הגמרא שם במקום בראש שנה, יהיה בעיניך כאביר שבאבירים. אז שאלנו, מה זה אשר הוא באת אל הכהן? למה התורה צריכה להדגיש לי, הוא באת אל הכהן? ברור שהוא יבוא לכהן, מי יקריב לו את זה? הוא יקריב לו את זה. הוא יבוא לכהן אשר יהיה בימים ההם. ברור שהוא יבוא למי שבימים ההם, למה? כי האדם יכל לחשוב, לא, תשמע, למה לי לבוא לכהן שיקריב? מי זה הכהן עכשיו? אין לנו בית מקדש, מי זה בימים שלי? פעם היה כהנים, היה צדיקים, היה רבנים גדולים. היה אנשים שקובלים, אנשים באמת צדיקים. היום אני אבוא לרב שלי, מי זה הרב? עוד איזה אחד. עוד איזה אחד שרב. מה, אני אבוא אליו? פעם היה. לא, אומרת התורה, באה מדגישה, באת לו כהן אשר יהיה בימים ההם, בימים שלך.
הכהן שיהיה בימים שלך, זהו הכהן של בימיך. זהו הרב שבימיך, שממנו אתה תקבל. ממנו אתה תיתן לו להקריב. גדול קטן לא משנה. גדול קטן לא משנה. למה? אומר הרמב"ן, אם מינו אדם למשרה, למשרה כלשהי, משמיים מינו אותו לאותו מקום, משמיים נתנו לו את אותו תפקיד, אז זה כבר משהו. אתה בא לאותו, באותו מקום, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הסייעתא דשמיא, לתת לך את העצה הנכונה, לתת לך את החיזוק הנכון, את המילה הנכונה, את... לא סתם שמו אותו פה, הוא לא סתם פתאום בא מאיזה מקום. לכן, התורה באה והדגישה, ולמה דווקא לכהן אשר יהיה בימים ההם? כי כמו שהכהן היה אחראי, היה מקריב את הקורבנות, והיה אחראי על הרוחניות של האדם, על האמונה של האדם, לכן בדיוק אחרי שבן אדם בא ורוצה להתחזק באמונה ולהאמין שמה שיש לו זה מבורא עולם, אז בא אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. נותן לו את הכל ואז הוא מקריב את אותם ביקורים לפני השם, ואז הוא אומר את הוידוי, ובאתי אתה אל... ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ זבת חלב ודבש. ולכן, מה שבן אדם מגיע להכרה הזאת ומתחזק באמונה, ויודע שמה שיש לו מבורא עולם, אז באה התורה ואומרת, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך, ולבטיך אתה אל אבי והגר אשר בשריך. מה זה ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך? מה זה ושמחת בכל הטוב? התורה באה ומצווה אותנו לשמוח בכל הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. מה שנתן לך אדוני אלוהיך. סליחה, איך אני יכול לבוא לצוות לבן אדם לשמח? אתה יודע מה? תיכעס עכשיו. לא כועס. תיכעס. לא כועס. דברים שברגש שלנו, ושמחת, אני אומר לך, תשמח עכשיו, תחייך. אוקיי, אני יכול לחייך. אתה שמח? לא, אני עצוב. לא, כואב לי. כואב לי, יש לי קשיים בחיים. ושמחת בכל... סליחה, אני לא שמח. תורה באה ומצווה אותנו לשמוח? לא שמח. איך אתה רוצה שאני אשמח? יש לי חובות וזה ובלגנים וצרות ומפה, משם, מכל הכיוונים. אין לי חיים לעצמי. איך אתה רוצה שאני אשמח? איך אתה רוצה שאני אשמח? וגם התורה ממשיכה, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך. למה התורה צריכה להדגיש אשר נתן לך אדוני אלוהיך? שמחת בכל הטוב. כן, אבל איך אני יכול לצוות אותך לשמוח? לא שמח. למה התורה גם ממשיכה אשר נתן לך אדוני אלוהיך? ברור שאשר נתן לך. מי נתן לך? מישהו אחר? מישהו אחר נתן לך? מי נתן לך? מי נתן לך חיים? מי מחיה אותך בכל רגע? ברור. אלא אומרים חז"ל דבר כזה. משל למה הדבר דומה? תתארו לעצמכם אזרח אמריקאי, American citizen, מגיע, עובד קשה לפרנסתו, עמל ויגיע כל מהבוקר עד הערב מצאת החמה, צאת הנשמה. כמו אמריקאי טיפוסי, אין חופשים, אין כלום, עובד כמו חמור. והנה, ברוב כל העבודה, רוצה קצת לצאת, רוצה קצת משהו, פתאום מודיעים שביום שלישי הקרוב מגיע נשיא ארצות הברית לעיר. מגיע לעיר נשיא ארצות הברית לעשות סיבוב, אתה יכול לראות אותו, להצטלם איתו, איזה כבוד, איזה קצת פריק, שיהיה לך קצת, קצת לצאת מהעבודה, מהשגרה. והנה הוא עומד בתור, כל האנשים, כל הזה, עומדים ככה בשוליים, בכביש, ופעם היו הולכים במכוניות פתוחות, אתה יודע איך זה היום, אם יש דבר כזה, פעם מכוניות פתוחות. ואותו בן אדם עומד שעות, על גבי שעות רק לראות משהו, מנסה לראות מישהו, מה, קצת רואה את הפרשים, רואה את כל הטקס, ומסכן עומד כמה שעות, לא, צמא. שואל איזה בן אדם, תגיד לי, you have something to drink? יש לך משהו לשתות? אומר לו, סליחה, אסקיז מי? עוד פעם, אומר לו, תגיד לי, יש לך משהו לשתות? צועק לו. עוד לא מספיק לענות לו, כבר הוא מסתובב, מישהו דופק לו על השכם. לא פחות ולא יותר, נשיא ארצות הברית, שמע אותו, מבקש שתייה, אמר לו, הנה, כך, יש לי בקבוק. הביא לו מהאוטו, בקבוק, מיוחד, מים קרים, לנפש היפה. איזה התרגשות, I don't know, thank you so much. הוא כולו מתרגש, כולו לא, לא יודע מה קרה איתו. מה קרה? קיבל מים מנשיא ארצות הברית. איזה התרגשות, הוא בא הביתה, הוא מנסה לשתות קצת, שומר את זה בויטרינה, אף אחד... שם על זה אורות, ככה שיהיה לו יפה, עם, עם, עם תמונה שלו ליד הנשיא. כל מי שמגיע הביתה, תגיד לי, מה זה בקבוק הפלסטיק? מה אתה משאיר את זה בויטרינה? כאילו, מה, זרוק את זה לפח? מה אתה משאיר? לא, תשמע, זה מנשיא ארצות הברית.
אתה יודע, זה כבוד. הוא התייחס אליי מכל האנשים שהיו שם, הוא התייחס אליי. אני לא רוצה התמונה שלו בבית שלי. הוא נתן, מיטב. הוא נתן לי את הבקבוק מים. אתה יודע מה זה, איזה כבוד זה, איזה שמחה זה עושה לי כל פעם שאני מסתכל על זה. איזה שמחה זה עשה לו. למה? זה ארצות הברית. הוא נתן לי את זה, תראה מה זה. אם אדם יסתכל על מה שיש לו, אתה רוצה להגיע לשמחה אמיתית? ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך. הקדוש ברוך הוא, מי נתן לך את החיים? מי נתן לך פרנסה? מי נתן לך ילדים? מי נתן לך אישה טובה? מי נתן לך את כל החיים שלך? שמחת, אתה רוצה להגיע לשמחה אמיתית? לא נתן לי את זה נשיא ארצות הברית שהיום פה מחר בקבר. לא נתן לי את זה עוד איזה עובד, עוד איזה ראש עירייה, עוד איזה מישהו, ראש ממשלה. נתן לי את זה מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שבחר בי מכל העמים, ודואג לי אישית לכל מה שאני צריך. אז אני לא אשמח? אז בסדר שיש לי צרות. אז בסדר שיש לי, זה בגלל הבעיות שאני גם עושה לעצמי. בגלל כל מיני דברים. אבל תסתכל מה שיש לי. יש לך אוטו, יש לך מיזוג בבית, יש לך חדר שינה כמו שצריך, ילדים טובים, יש לך מישהו מקבל אותך בבית, יש לך פרנסה, יש לך מה לאכול, יש לך בריאות. אתה מסתכל, עיניי, איך הוא... יכול להיות, כמה אנשים לא יכולים ללכת. אנשים כואב להם, אתה הולך לבית חולים, אתה הולך לבדיקות, אתה רואה שאם זה עם העיניים שלו, זה עם האוזניים, זה לא שומע, זה לא רואה, זה לא מתפקד, זה לא קשה לו ללכת, זה כואב לו ביד, זה חס שלום איבד את ה... אתה יש לך גוף בריא, שמחת בכל הטוב, אשר נתן לך אדוני אליך. תסתכל מי נתן לך את זה. לפעמים אנחנו חושבים, לא, יש לי, הכל מובן מאליו. לא, זה לא מובן מאליו, יש אנשים שאין להם. תראה בלוס אנג'לס, תלך בניו יורק, תראה כמה הומלסים ברחובות. שורה אחרי שורה, מסכנים, אמר לי, אחד אנשים, אמר לי, אני הייתי מיליונר. הכל, הוא הולך עם העגלות וסקיות. אומר לי, הכל זרוק. אומר לי, הייתי מיליונר לפני כמה חודשים. הכל, אשתי לקחה לי את הכל, הכל. הלך לי, זרקה אותי לרחובות, אין לי מה לאכול היום. אתה רואה מה זה? אנשים מסכנים, אין להם. כשיש לך משהו, אתה מתגיע לשמחה אמיתית. שתדע אשר נתן לך אדוני אלוהיך. כל הפרשה הזאת באה ללמד אותנו להכיר טובה לקדוש ברוך הוא ולדעת שהוא נותן לנו את הכל. הוא זה שדואג לנו את הכל והוא זה שדואג לי לכל מחסורים. כשאנחנו נגיע להכרה הזאת, להכרה שהקדוש ברוך הוא דואג לי גם לדברים הקטנים וגם כל מה שאני חסר לי, מילא נגיע לשמחה. מילא נגיע ושמחת בכל הטוב שנתן לך אדוני אליך. נגיע להכרה הזאת, בין לי לשפר את המעשים שלנו, בין לי לחשוב מה אני עושה לבורא עולם, מה אני יכול לעשות בחודש אלול הזה, שבועיים לפני ראש השנה, קבל על עצמי קבלה, לא יעבור יום בלי תפילים, לא יעבור יום לשמור יותר על כשרות, לנסות לשמור שבת, לעשות מה שאני יכול, לעשות תשובה, כל אחד במעשים שלו, אפילו ברכה, אפילו ברכה אחת ביום. אדם קבל עצמו נברך. אני אומר שהכל נהיה בדברו, פעם אחת ביום. אני בא בבוקר, נוטה לי ידיים. פעם אחת ביום, מנסה קבלה אחת קטנה. אם אני...